אני שלח אותי יואב. יואב, נראה טוב עם יואב. אז איך... בוא פה. פה? כן, אל תדאג, זה לגמרי דיסקרטי. מתחילים. איך אתה רוצה את זה? אתה רוצה שאני אשב? שבי. משבי כמו אישה זקנה. בת 72 כזה. כאילו כואב לך, רע לך. עכשיו תגידי, היא לא הייתה צריכה להתחתן איתך. לא הייתה צריכה להתחתן איתך. אתה אפס. אתה אפס. אמרתי לה. אמרתי לה. הרסת לה את החיים. היא לא הייתה צריכה להתחתן איתך. אתה אפס. אמרתי לה. הרסת לה את החיים. אני הרסתי את החיים. אני הרסתי את החיים. אני לא חשפה, אני הרסתי את החיים. אני יכול לדמיין אותך יושבת כל יום בבית שלה, גושה אבק מול הטלוויזיה, בודדה, אף אחד לא נוגע בה. אני הרסתי את החיים. אני הזונה. כן, תמשיך. אבל לא צריך לדמיין אותך שלי בבית. לא צריך לדמיין לך, אבל כל יום אני בא לבית שלי, הבית שאני קניתי, בסלון שאני קניתי, ואני רואה אותך יושב בטלוויזיה שאני קניתי, ומתמרמרת, ונותנת לנו את הדם ואת הכסף, וכל טיפת חיים שכבר יש לנו. אבל לא נורא, תשארי בבית. למה? כי כל יום אני חושב איך אני קם בלילה, ואני בא אלייך עם הכרית, שם לך על הראש רולה ומפרפרת עד שאני גומר אותך. תשארי בבית. תשארי ותעשי עוד החיים. כי את הורסת לנו את החיים, ואתה תמיד את כבר! בטוח שזו פעם ראשונה שלך? בסדר. זה בסדר, אה? כן. היי מותק? תודה. חשבתי לקוחה. יש לך מנטה? מה, נגמר לך? כן. שנייה. רגע שנה. תודה. מה נשמע? יום קשה. כן, יום קשה. היה לך שבזה אחד. כמה עצבים היו לו? מה ציפית? ציפיתי. ואת יודעת, מסכן. אני רואה 100 כאלה ביום, מסכן. כן, יצאה אחת ממני, כן? אל תחשבי. תתנתקי. אל תחשבי. אני עברתי את מה שאת עוברת, כן? אני כבר ותיקה פה. 6 בבוקר עד 6 בבוקר, כל יום ברחוב הזה, ותיקה. קיבלת קבוצה פעם? קיבלת קבוצה? אמבוש עשו עליי, משפחה שלמה בליל הסדר. צד אחד הספנו צועקות עליי, צד שני התינוקות צורכים עליי, הלכת לדבר? לאט. אתה יודע, יש לך אוזן טובה, כן? יש לך אוזן טובה, מסוגלת לשמוע. לפני שבועיים, 5 לקוחות איבדתי כי ראו שהתמיד נפלו לי מהאוזניים, החרות. ובגילי שהלקוחות מתמעטים. איך את מרגישה עם זה? איך אני מרגישה? נראה לך אני עדיין מרגישה כבר? חרא הרחוב הזה, חרא החיים האלה. שונאת הכל. שונאת מה שמחכה לי בבית, ואותך אני הכי שונאת, כלבה מטומטמת. תעמדי ותסתמי! בסדר? ממש
שהרווחתי היום, אבל...